אז כן, כמו שראיתם בהתחלה, אנחנו מדברים כאן על פיבוט. כאן אתם יכולים ליצור אנימציה מאוד מאוד פשוטה, בעזרת דמויות, זמנים שונים והרבה מאוד כיף. אז בואו נראה את הסרטון לדוגמה. כן, כן, יצרתי את זה בעצמי וגם אתם יכולים ליצור את זה בעצמכם. אז בואו נראה. יש לנו כאן איש שאנחנו יכולים להזיז אותו, לשנות אותו. אנחנו יכולים להזיז עוד דברים. אנחנו יכולים ליצור שהוא יבעט בכדור עם הרגל או משהו, לא יודע. בואו נראה עכשיו, נעשה קובץ חדש. שימו לב שיש לי כאן איש. אני יכול לערוך אותו, למחוק אותו, לשנות אותו, את הגודל שלו, את הצבע שלו, הנה ירוק. בואו נשנה את העובי שלו. בואו, אם אני אעשה ככה, רגע. אני יכול גם להפוך אותו מצד לצד. אני יכול לערוך אותו בעצמו. לדוגמה ככה. נוסיף אותו בתור איש 2. בבקשה, יש לנו עוד איש, גם אותו אנחנו יכולים לשנות, להזיז, כל מה שאנחנו רוצים. לדוגמה, יצרנו, בואו נמחק את זה, יצרנו איש ירוק. האיש הזה טוב באמנויות לחימה. בואו נשנה לו את הכיוון, והוא מתחיל מכאן. זה התחלה? מוכנים? אוקיי. זהו. עכשיו אנחנו יכולים לשנות אותו, ופה אנחנו יכולים לראות איפה הוא היה בזמן הקודם שלו. נזיז אותו קצת, נרים אותו, נלחץ שוב פה, ונמשיך ונמשיך עד אין סוף, עד שיהיה לכם סרטון ארוך ומגניב. ככה אתם יכולים להמשיך ולהמשיך, ואף פעם לא ישתעמם, לא תשתעממו, והכל יהיה בסבבה. וזהו, זה בעיקרון התוכנה. אתם יכולים להשיג אותה בחינם לגמרי, אז בואו נראה איך משיגים אותה. אפשרות אחת היא לכתוב בגוגל פיבוט ולהגיע לאחת התוצאות. אפשרות שנייה, ללחוץ על הקישור שנמצא מתחת לסרטון. עכשיו אני אדגים את האפשרות של גוגל. נכתוב פיבוט. נגיע לאפשרות הזאת, שהיא הכי טובה. נלחץ כאן. ותאמינו לי, אין לכם טעם לחכות, תלחצו כאן. וכאן אתם כבר יודעים מה לעשות, אתם תסתדרו לבד. ועוד אפשרות כמובן, מה שאמרתי קודם, זה ללחוץ על הקישור שמתחת לסרטון. תהנו.